שלך אימא יפה? כן. את מדהימה, אימא. מה עובר אלייך? הכל טוב. איך אתה מרגיש נסיך? איך בבית? שלום. תגידי, מה יש לך לעזאזל? מה את כועסת כל כך? יש לך שפתיים של תינוק. נסיך. רוצה שאני אגלה לך סוד? יש כל מיני דברים שאתה לא יודע על מיכל. חופן לגמרי. רוצה לראות את הדבר הכי נורא בעולם?